מערכת מים, מערכת טיהור מים אפורים בעזרת צמחי מים, בהקמה של שי בכר ונדב א'. מערכת שבנויה בעצם שני אגנים ירוקים נפרדים לשם מחקר. אגן ניקוז או אגן שיקוע שמנקז את המים האפורים מן המכללה ויוצא בשני צינורות, אחד למערכת הזאת, מערכת הראשונה, וצינור שני למערכת השנייה הוותיקה יותר, כולל מערכת שנמצאת פה, מערכת מנותקת, מספקת מים חיים במקרה של מחסור במים אפורים באמצעות ניאגרה בעצם, ובחוק הכלים השלובים. לכאן מתנקזים המים במכל, ומפה יוצא לאחר סינון להשקיה בטפטוף. כרגע עוד אין מה להשקות, אבל זה האזור שאמור להיות מושקה, ובואו נגדל כל מיני גידולים. זאת המערכת בכללותה.